שיהיה חי, שלא יהיה סתם, אתה יודע, כמו שאין הילדים, יאללה, נו, יאללה, מכירים את זה שאיזה אחד תופס את האגדה, פתאום נהיה הרב יגן, מתחיל לדרוש לי. אז כתוב במדרש, היה ביצה אחת, שהיא הייתה עם תרנגולת, ובא משה רבנו, נתן לה מכה עם מקלו, ויהושע בן נון חיכה לו בהר עם סנדלים ואקסל. ולכן, הלך שמה, הלך, דמות הילדים, מזרח, מזרח, ומהרה, מהרה, ולמה, לא, למדו. ואשתו אמרת למנהם, תקתה כפרה עליך רעבים, סיפורכים, תקתה, מסכימה, יפה, דברי תורה מאוד יפים, קירים את השעה מביאים, הם לא בקשר טוב, ואז בא חתם הביתה, ואז פתאום היא מגישה לאשתו, כך בעלי השם ישמור אותך, היא אומרת, לשמור אותך אצלו בבית גנזיו, אמן, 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 וקיצור בלגן שלם, אמרתי לכם שהיה איזה גבר אחד שחלם שהוא בגן עדן. הוא התעורר בבוקר, אמר לאשתו, אשתי, חלמתי שאני בגן עדן, אמרתי לו, דוד, תגיד האמת, ראית אותי שם? אומר כן, ואז הבנתי שזה חלום והתעוררתי. בקיצור, המצב קשה, חבל על הזמן. המצב בעייתי, מצב קשה ובעייתי. רבותיי, ממשיך הלאה. שימו לב, טוב, טוב, מצב בעייתי. טוב, היה איזה גבר אחד שאשתו נפטרה, הוא התחיל לבכות, בוכה, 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 כמו תינוק, בוכה. חבר שלו, עשרה, טעות, מחיקה. הפוך. היה גבר אחד, אשתו נפטרה לו עלינו, כן? עזרת נשים אין מסע, הבנתי, אין בעיה, בסדר. אני... זה משהו שצריך לעשות, להגביע את הכל, ששומעות, שומעות טוב, אה? יופי, סגור, לא צריך לצעוק. בסדר גמור. אז בקיצור, רבי סי, המשיך הלאה, זה היה אחד, אשתו נפטרה. חס וחלילה, לא עלינו לעליכם ולא על עזרת נשים, כן, דומים את עזרת נשים, אשתו נפטרה שלו, כן, שכולם יהיו בריאות ושלמות. בקיצור, אז אשתו נפטרה. בקיצור, אבל הייתה מציירת אותו. מה זה מציירת אותו? חבל על הזמן, חבל על הזמן, מה זה, בקיצור? אבל כאב לו הלב, למה? הוא רצה קצת לבכות, בכל אופן, 40 שנה חיים ביחד, הכינה לו אוכל, גונדי, מפרום, כל מיני מאכלים. לכן, אתה יודע, אז הוא שאל את חבר שלו, שקט לך את האמת, האישה נפטרה, אבל אני לא מצליח לבכות. אני רוצה לבכות, יש לך איזה עצה שאני יכולה לבכות? הוא אומר, בטח, אתה יודע, מין שהיא חוזרת. ואז חבל לך הזמן, ואז הדמעות יצאו מעצמם, חבל הזמן. אם כבר הגענו לזה, מי שרוצה לספר את כל הג'יגה בבית, אז יספר בעדינות, כן? יספר שהיה איזה בעל אחד שאשתו נפטרה, והוא הלך לקבר, התחיל לבכות בוכה, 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 בוכה. בא איזה פרסי אחד, אמר, בבא ג'ונה, מה אתה בוכה? יש תחיית המתים? אמר לו, על זה אני בוכה, נשמה, כן? שלא תקום לי פתאום, מה אני אעשה אחר כך? היי, בקיצור, רבי סי, המשיך הלאה, זה מה שאמר לו, רבותיי. אז אתה יודע, שיש פתאום חתן שבא הביתה, פתאום הבעל נהיה זה, וכולם בסדר, נהגים יפה, אין כללות, אין כללות, אין יריקות, אין דיבורים בקפסולות, אין כלום, חבל הזמן, הכל בסדר, הכל... שער שש, חבר'ה, הכל בסדר, שער שש? חלק לכם זמבורות, מה נסגר? בקיצור, בקיצור, רבותיי, אש, אש, אבל עדיין מתנהגים יפה, למה? ליד החתן והכלה. רבותיי, ומתחיל על הסדר, ויש אורחים, ומתחיל להיות עצבים, אתם מכירים את זה? לא יודע אם אתם מכירים, אני מרוקאי, מצד האמא, זה עולה לי, כל הזמן זה עולה, זה בעיה. זה גנטי, אין מה לעשות, זה גנטי. ואני מתמודד עם זה, לא בדמוסר, הקבלה זה לא עוזר בדרך כלל, זה מרוקאי, אתה יודע, הקליפה של מרוקו זה גובר עליו, אבל לא משנה, זה קופץ, זה...